בוא נדבר רגע על מה שמאפיין את המשרד שלנו. לטעמי, אחד הדברים שמאפיינים את המשרד שלנו, ובעיניי זה דבר מאוד חשוב, זה אובססיה להצליח, אובססיה לתוצאות. חשוב לי מאוד שכל תיק בסופו של יום נמצא את כל הפוטנציאל של התיק. לפעמים הדברים לוקחים זמן, לפעמים יש צורך להביא חוות דעת נוספות, לפעמים צריך לעשות פעולות כאלה ואחרות, אבל בסופו של דבר האובססיה והרצון הזה להגיע בסוף לתוצאה הטובה ביותר, אני חושב שזה הדבר שמאפיין אותנו. אני אתן לך איזשהו מקרה שהצגנו לאחרונה, רואת חשבון מאזור המרכז, נפגעה בתאונת דרכים בדרך לעבודה, הופיעה בפני ועדות, עברנו איתה למעשה לא פחות משמונה ועדות, שבכולם נקבע שלא נותרה נכות בגין התאונה. הגשנו תביעה לבית הדין, בית הדין החזיר את התיק הזה לוועדה, ושם בסופו של דבר החליטו שכן נותרה נכות אפילו משמעותית, מעל 20%, והלקוחה הזאת קיבלה בסופו של יום פיצוי של מאות אלפי שקלים. זאתי למעשה דוגמה מאוד מאוד בולטת לעקשנות שלנו ולאובססיה שדיברתי עליה, להביא בסופו של דבר לתוצאה של הלקוחה, כי לכאורה הלקוחה כבר למעשה כמעט ויתרה. אנחנו אלה שכל הזמן אמרנו לה בואי נמשיך, בואי נגיש ערעור, בואי נלך לבית הדין, לא ויתרנו, ובסופו של דבר זה ישתלם לה.